שלום לכולם, היום אנחנו הולכים ללמוד איך להוסיף חברות בדולס. בשלב הראשון נצטרך להתחבר למשתמש. נכניס שם משתמש ולאחר מכן נכניס סיסמה. לאחר שהתחברנו, נצטרך למצוא את הדולס שאותה אנחנו רוצים להוסיף. נחפש אותה על פי שמה בחלון החיפוש שנמצא מצד שמאל למעלה. לאחר שהגענו לדף של הדולס, נצטרך לרדת למטה ולחפש את כפתור האוסף שנמצא מצד שמאל ולמטה. לאחר שנמצא את כפתור האוסף, פשוט מאוד נלחץ עליו. עכשיו הדף יבצע רענון, וזה אומר שתהליך ההוספה הושלם. לאחר מכן, כאשר נחזור לפרופיל שלנו, נוכל לראות בחברים שלי למטה שהדולס שאותה הוספנו עכשיו התווספה לחברים שלנו. זהו, מקווים שנהנתם ושהבנתם, ושיהיה יום מעולה.